סליחה, חבר'ה, חבר'ה, מה נשמע? מה שלומכם? איפה פה הים? Ям. ים, כן. מה, אתה דביל? ביום שלי. что стало? אתה לא יודע איפה ים? לא, לא, מה קרה? מאיפה אתה? אני פה נו מה נשמע? אור אתה פה עקיבא. ים זה פה כפה. אני לא מבין. כולה שאלה ים ים. מה? אתה לא רואה, אתה נוסע בליה עם ג'יפ אתה בחור. לא רואה ים? מה זה? אתה לא רואה ים? מה זה קולה? זה מים. תיסע שם. בוא נסביר לו. בוא נסביר לו. שם, תסתכל. אתה רואה שם? כן, שמה. איפה חולות? כן. מאחורה יש ים. מאחורה יש ים. אני אומר, בן אדם צריך להבין מה הוא אמר לפני הוא מדבר. מסתכל. קורא שטח. לא כולה, אני אומר. זה צורה. דרוני, זה לא בסדר, אני אומר. אני אומר, אתה נוסע בג'יפ בליה. אנחנו אין לנו ג'יפ. אתה יודע מאיפה באנו ברגל? אתה יודע מאיפה באנו ברגל? מאיפה? אנחנו באנו ברגל. אתה יודע מאיפה? מאיפה? מאיפה תגיד לו? כמעט מיוקנעם אנחנו הלכנו ברגל. מיוקנעם. מחלף טוב. לא מבין. אנחנו רוצים לאכול קצת קרסיבים. קרסיבים. אתה יודע מה זה יש פה קרסיבים? בים מה זה? קרסיבים קטן. קרסיבים זה קרישים קטן. אתה לוקח חילוזונים ועושה להם קוויצ'ים ועושה ככה בפה זה חבל על הזמן, אני אומר. אין כולה. דבר. בטן שלך כאילו אכל חמינים. חמינים. אתה אכל חמינים? אתה אוכל חמין? חבר. מרקאים עמים סכנה. אוכל. חבר, אני אביא לך 50 כסף, תיקח אותנו רמזור. אולי קח אותנו רמזור גבר. מוצא שמתי יום עליה! מה קרה? כולה. אתה רואה מדבר עם בן אדם. טפו! יא זויך פסטה! קעל עמרק! מרוקנסקי! אנחנו גם כבד. יאללה חביב, בהצלחה בים. מסתדרת. תודה, תודה.